המעמדות שנמצאים מתחת למעמד הביניים זה מעמדות שהתרוששו לחלוטין. זה מעמדות שלא שלא נשארת להם הכנסה פנויה בסוף החודש, אין להם הכנסה. זה מעמדות של אנשים שהולכים לעבודה ומקבלים 20 שקל 90 אגורות לשעה. שכר עבדות מודרנית, כל מה שאנחנו מכירים, כל עובדי הקבלן, פה בחניון למטה, כל מיני מאבטחים במסעדות שהם לפעמים נורא נורא מעצבנים אותנו כי הם נורא נורא לא סימפטיים ולא נעימים ואנחנו כועסים עליהם. איך הם יהיו נעימים? איך הם יהיו סימפטיים? זה אנשים שאין להם שום זכויות פנסיוניות, אין להם כלום בחיים חוץ מה-20 שקל 90 לשעה שהם מרוויחים כשהם באים לעבודה. וכשהם לא באים לעבודה הם לא מרוויחים את זה. במעל שלנו, של החבורה שלנו בשדרות רוטשילד בתל אביב, יש בחורה בשם אירנה שמתגוררת איתנו במעל. היא עולה מחבר העמים, מהנדסת בניין, תואר שני, מרוויחה 20 שקלים 90 אגורות לשעה. זה מה שהיא מרוויחה. אין לה שום סיכוי, שום סיכוי לחיות במדינת ישראל. היא יכולה לשרוד, היא יכולה איכשהו להתגלגל, היא בחיים לא יכולה להשיג משהו יותר טוב באמת מהאוהל שיש לה בשדרות רוטשילד.